שבת במקום פרחים שיר לאלה שאנו אוהבים. שירו של יהודה עמיחי ליד הים. אנשי הכאב חושבים שהאל הוא אל השמחה. אנשי השמחה חושבים שהאל הוא אל הכאב. אנשי החוף חושבים שהאהבה היא בהר, ואנשי ההר חושבים שהאהבה היא בחוף. ויורדים אליו, ליד הים. הגלים מחזירים לנו גם דברים שלא עבדו לנו. אני בוחר לי אבן קטנה וחלקה להגיד עליה, אותה לא אראה שוב לעולם. נצח הוא מובן יותר בלשון שלילה. לעולם לא אראה, לעולם לא אשוב. ומה יעזור לך שאת משתזפת? את תהי עצבות יפה וצלויה עם ריח מגרה. וכשעלינו מן הים, לא ראינו את הים, אבל ראינו ליד הכביש החדש בור עמוק, ולידו גלגל עץ ענקי, שכבל עבה כרוך סביבו. כל השיחות של העתיק, כל השתיקות. It turns me on.